어쩌나 왜 어쩌나 왜 어쩌나 니의 그 돌림 어쩌나 왜 어쩌나 왜 어쩌나 니의 그 돌림 תגיד יום הולדת שמח לסבא קיקה. יאי! יאי! תגיד יום הולדת שמח לסבא קיקה. תגיד. סבא קיקה. יום הולדת שמח. נועם, תגיד יום הולדת שמח לסבא קיקה. יום הולדת שמח. לסבא? קיקה. קיקה, נכון.